ערב טוב לכם, יום חם, לח וטעון, ואנחנו מקווים שמכבי חיפה תעברר אותנו עם 90 דקות של כדורגל מענה, שבסופו של יום יבטיחו לסופית את הכרטיס לסיבוב השני במוקדמות ליגת האלופות. ג'אבר, רפאלוב, מכניס טוב מאוד את דיה סבא, שפוגש את השוער האיטלקי מרקטי. עכשיו הכדור החופשי של הספרטנס. עדיפה של ניצן. הכדור הזה עובר את הקו וילך לביתת שוער של שוער מכבי חיפה. אמרסון. קורנו נכנס כדי להרחיק את הכדור. קצת מבוכה בהגנה של מכבי חיפה. וזה שער. כן. 1-0 לספרטנס. אמרנו מבוכה, ומכבי חיפה משלמת את המחיר על המבוכה הזאת. שער יתרון לספרטנס בדקה ה-31. ליאור רפאלוב, אין שער, יש הצלה מהקו, אין עבירה ליאור רפאלוב, אבל הייתה כאן הזדמנות נהדרת. עבר קורא לשופט, ונראה מה בודקים ומה מחליטים. עוד הזדמנות להרים את הכדור. סבא אולי גם החליט לבעוט לשער לשם שינוי, עושה את זה וכמעט כובש. סוף סוף סבא בפעולה שהוא מחפש את השער, ראינו אותו מקודם גם בפעולה דומה שהוא חיפש למסור ואיבד את הכדור. רפאלוב. עם המסירה, דיה סבא מגיע, עוקף את השוער, אבל יש כאן הצלה מהקו. חזיזה. סבא מכניס את חזיזה, זה צריך להיות שער, כן! יופי של מהלך. מהלך ששווה לראות אותו שוב ושוב, מהלך שמכבי חיפה צריכה לשכפל אותו שוב ושוב. היא יודעת לעשות את זה, היא יכולה לעשות את זה. ושורנוב, עם הנגיעה האחורה. מוחמד, מסתוב מאוד. חזיזה! 2-1! פיירו! פיירו כובש, אבל שוב, חזיזה. איזה בישול אדיר, שמע, חזיזה עושה פה. רואים אותו מתחיל את המהלך, תראה איזה תנועה הוא עושה בלי כדור. אלי מוחמד מוצא אותו בדיוק בזמן, כמובן אין נבדל. משתלט נהדר עם שמאל ומוסר לי פיירו בזמן. ומכבי חיפה, מה שהיה ברור כבר בשבוע שעבר, עולה לסיבוב השני של מוקדמות ליגת האלופות.